במשחק. על הגוף, תחפרו אחד את השני על הגוף. טוב, שלם. אחי, איך קיבלת? יד? תושש ותחזור. תוך אחד, 20 שניות עוד אחד, בסדר. מיכאל, זה השבת בראש. הלאה, הלאה. קדימה, קדימה, אז בואו נצליחה את האור. תתחיל לעבוד, בואו.
הלאה, הלאה, ושלום פה. קדימה, לעבוד על הקרקע, 15 שניות. תמשיך, אבל זה לא משנה.